זה מתיוס. הנה. אופה. בוקר טוב. בוקר אור. מה המצב? יש לנו משהו מאוד חשוב. אתה טס לחו"ל, לא? כן. לחודש שלם. נכון. עד שאני אתן לך כמה טיפים. נו, מה הטיפים? יש את הטוס. מה הטיפים? מה הטיפים? דבר ראשון, הטיפ הכי חשוב. בסדר? אל תאחר. לא, תאחר לכל מקום, זה לא משנה. שאתה בשירותים, יש לך מספר 2. מספר 2 זה קאקי. אז לפני שאתה יושב ומשתחרר, תזרוק כמה ניירות טואלט לפנימה. חייב. בסדר? זה שהבלופ של המים לא יפגע לך בטוסיק ואז תהיה חולה במשהו. בסדר? טוב, מה זה דבר? יאללה, יצאנו. מתיוס, טיפ מספר 2. תעשה תמיד צילום לדרכון שלך. גם שם גונבים זהויות. אוקיי? בכל מקום. פתאום מקבלים מייל, אני מתיוס, נסיך, אני צריך העברה כספית שאוכל למשוך כסף. לא ליפול בזה. לצלם את הדרכון. לשים עותק בתיק, עותק בתיק הקטן, עותק בכיס, עותק בכובע, עותק אצל אמא, עותק אצל אבא. והדרכון האמיתי, תחביא, אפילו במקום שאתה לא תזכור. בסדר? טיפ מספר 3. טיפ מספר 3. תשים תמיד כסף, שטרות, לא הכל בירנק, כמו חוכם. תשים בשטר אחד בגרביים, בתחתית. קצת לא נעים, יהיה מסריח אחרי זה להגיש אותו. אבל אם יקייסו אותך, אתה תהיה מסודר. אתה תעבוד עליו, אתה תרגיש מבסוט. וואלה, לקח רק חלק מהכסף. הוא לא שדד הכל. טיפ מספר 4, תקשיב. אם כן שודדים אותך, חס וחלילה. בסדר? לא להתנגד, אין את הכסף. חיים שלך לא שווים את זה. למה? ואם אתה רוצה להרחיק אותו, תתחיל לבכות. דבר הכי מביא זה גבר שבוכה. למה? מה למה? צריך להיות מוכן להכל. למה? למה? כי זה החיים. כמה למה אתה תשאל אותי? מתיוס, עוד טיפ. בסדר? שאוכלים שם בחול, לא לאכול בכל מקום ככה, פתוח זה, לך תדע איפה זה היה. אוכל מסודר. אוכל או מקופשת שימורים או ממקדונלדס. בסדר? אז עם ג'בות וכמויות אני נגבר. טיפ, מוכן? איפה הראש שלך? תהנה מהנוף. דחול צריך ליהנות מהנוף. אבל הנוף של הטבע, לא נוף אנושי. לא תועבה. תשמור על עצמך שם. טיפ אחרון, מתיוס. טיפ אחרון. תחייך. תמיד תחייך, אבל לא בלוויה. בסדר?